קבל, אני מעליך, מוכן לסיוע, כאן עבורך לכל מה שתצטרך. חיובי, אני נכנס לביצוע, רק מוודא מולך שכל כוחותינו במבנים. 81.25. כל כוחותינו בתוך כלים, ולא במבנים, ולא מחוץ לכלים. קיבלתי, כל כוחותינו בכלים, אני מזהה שתי דמויות מאחורי אחד מהמבנים, נכנס לביצוע. 2-3, שגר. אתה מזהה שם בן אדם או ירי מהבניין, אתה רשאי. אנחנו הולכים לבצע על הגג להסתרת איום, זה להסתיר כרגע את הירי ואחר כך נצא לחלון. אנחנו יוצאים לביצוע מהפגיעה על הגג. 2-3 שגר. עדיין ממשיך ירי מהגג. ירי נוסף. אנחנו יוצאים לביצוע נוסף מהפגיעה אלפא בנקודה על הגג.